בעמק יפה בין כרמים ושדות עומד מגדל בין חמש קומות, ובכל קומה מתגורר שכן נחמד, אותו כולכם תכירו תכף ומיד. אני אתר נקולת מקומה ראשונה, קוקוריקו היא קוראת ומהירה מהשינה, אני הקוקיה מהקומה השנייה, בכל בוקר היא יופה לנו לחמניה טריה. בעמק יפה, בין כרמים ושדות, עומד מגדל בין חמש קומות. ומי גר במגדל? בקומה הראשונה, תרנגולת שמינה. כל היום בביתה על משכבה מתהפכת. היא כל כך שמנה שקשה לה ללכת. בקומה השנייה גרה קוקייה. כל היום מהלכת עשה ביקורים, כי בניה גרים בבתים אחרים. בקומה השלישית, חתולה קושית. נקייה, מגונדרת, על צוואר יש לה סרט. בקומה הרביעית, גרה סנאית. כל היום בשמחה ונחת, אגוזים היא מפצחת. ובקומה החמישית, גר מר עכבר. אך לפני שבוע הוא ארז חפציו ונסע. איש אינו יודע לאן ומדוע. אכבר מר, אכבר, היית לנו שכן נהדר, מגונר, מנומס ומאוד מסודר. מר אכבר, מר אכבר, היית לנו חבר נהדר, עזבת לך מבלי לומר דבר. נעלבת השיחה, אנו מבקשים ממך חזור בחזרה. התבדלנו השיחה, אנו אוהבים אותך, חזור בחזרה אל הדירה שלך. מר אכבר, מר אכבר, היית לנו שכן נהדר, מגונר, מנומס ומאוד מסודר. מר אכבר, מר אכבר, היית לנו חבר נהדר, עזבת לך מבלי לומר דבר. כתבו דיירי המגדל שלט, תקעו מסמר מעל הדלת, וקבעו שלט בקיר, דירה להשכיר. והנה בשבילים, בדרכים, בכבישים, אל הבית באים דיירים חדשים. ראשונה, באה נמלה. אני
והנה הנמלה לקומה החמישית עולה. קוראה את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבה, מסבירים לפנים. הנעים החדרים בעינייך. נעים. הנאי המטבח בעינייך. נאה. הנאי המסדרון בעינייך. נאה. אם כן, שבי איתנו הנמלה. לא, לא אשב. למה? השכנים אינם טובים בעיניי. איך אגור אני הנמלה בבית אחד עם תרנגולת עצלה? כל היום על משכבה מתהפכת, מרוב שומן קשה לה ללכת. נעלבה התרנגולת והנמלה הלכה לה. הלכה הנמלה ובאה ארנבת. שלום לכם, אני ארנבת, את ילדיי הארנבים אני אוהבת, מירקות ומפירות כה מתלהבת. שלום לכם, נעים מאוד, אני ארנבת. שלום לכם. שלום גם לך, אני ארנבת. מה עם כל כך? אם תצטרכו עזרה, אני כבר מתנדבת, אני מהירה כמו רכבת. שלום לכם, נעים מאוד, אני ארנבת. שלום לכם. שלום גם לך, אני ארנבת. בשבילכם תמיד היה אוזן קשבת, את ילדיי הארנבים אני אוהבת. שלום לכם, נעים מאוד, שלום לכם, נעים מאוד, שלום לכם, נעים מאוד, אני ארנבת. חיש מהר עולה ארנבת לקומה האחרונה, קוראה את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבה, מסבירים לפנים. הנאים החדרים בעינייך? נעים. הנאי המטבח בעינייך? נאה. הנאי המסדרון בעינייך? נאה. אם כן, שבי איתנו. לא, לא אשב. למה? השכנים אינם טובים בעיניי. איך אשב פה? אני הארנבת, הם ל-20 ארנבים, עם קוקייה מפקירה הבנים. כל בניה גדלו בקינים זרים, כולם הזובים, כולם מופקרים. מה הלקח מהם ילמדו ילדיי? נעלבה הקוקייה והארנבת הלכה לה. הלכה הארנבת ובא החזיר. היי שלום, איזה יום כביר, נעים מאוד, אני חזיר, גם בכפר וגם בעיר, לכבוד עצמי אני שר ושיר. אמנם אינני מלך, אני גיון, אמנם אני נפוח כמו בלון, אולי אין לי כל סיבה להיות יעיר, אבל אני כזה כזה חזיר. היי שלום, איזה יום כביר, נעים מאוד, אני חזיר, גם בכפר וגם בעיר, לכבוד עצמי אני שר לי שיר. אמנם אני לא נראה דוגמה, אמנם אני כזה כזה שמנן, אולי אני מלא לכלוך וריר, אבל אני כזה כזה חזיר. היי שלום, איזה יום כביר, נעים מאוד, אני חזיר, גם בכפר וגם בעיר, לכבוד עצמי אני נשאר לי שיר. אמנם הוא לא מלך הניקיון, אמנם הוא נפוח כמו בלון, אולי אין לו כל סיבה להיות יעיר, אבל אני כזה כזה חזיר. והחזיר קרא את השלט דירה להשכיר, ואחרי שקרא את השלט התגלגל ועלה ופתח את הדלת. עומד ומביט בעיניו הקטנות, בקטלים, בתקרה ובחלונות. באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבו, מסבירים לו פנים. הנעים החדרים בעיניך? נעים. הנעי המטבח בעיניך? נעי המטבח אם כי איננו מלוכלך. הנעי המסדרון בעיניך? נעי. אם כן, שב איתנו החזיר. לא, לא, לא אשב. למה?
השכנים אינם טובים בעיניי. איך אגור אני, חזיר, לבן בין לבנים מימי בראשית, מכפיפה אחת עם חתולה קושית, לא נאה לי ולא יאה לי. קראו השכנים, לך, לך לך חזיר. לך לך חזיר. גם לנו לא נאה ולא יאה. פק פק פק. הלך לו החזיר, והחתולה נעלבה. ששחור אינו יפה מי קבע שלבן שווה יותר מי החליט שהכהן החוט הוא אף אחד את צבעו אינו בוחר לא משנה מהו צבע אורך לבן שחור או חום עמוד על הזכויות שלך מפני נידוי או אפליה תקום מי אמר ששחור אינו יפה הוא מי קבע שלבן שווה יותר מחר תזרח השמש על עולם חדש זה לזה נושיט ידיים וללא חשש מי אמר ששחור אינו יפה מי קבע שלבן שווה יותר מי החליט שהכהר אותו אף אחד הלך לו החזיר ובא הזמיר. שר הזמיר בכל רינה, עולה לקומה האחרונה, קורא את השלט, פותח הדלת, מסתכל בדירה, בקטלים, בתקרה. באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביב הזמיר ומסבירים לו פנים. הנעים החדרים בעיניך? נעים. הנעי המסדרון בעיניך. נאה ענאי המטבח בעיניך? נאה פק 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 אם כך, שב איתנו הזמיר לא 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 אשב למה? השכנים אינם טובים בעיניי איך אשב לי בשלווה ובנחת וסנאית? כל היום אגוזים מפצחת. עולה כל פיצוחם עד לב השמיים. היום ונורא מחריש אוזניים. ואוזניי רגילות לקולות אחרים, לשירים ולמזמורים. נעלבה הסנאית, והזמיר הלך לו. לא, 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 אשב. הלך הזמיר בעיונה. חיש קל עלתה לקומה האחרונה. קוראה את השלט, פותחת הדלת, עומדת בפנים ומסתכלת. באים מכל הדירות השכנים, עומדים סביבה, מסבירים לפנים. בק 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 בק! הנאים החדרים בעינייך! החדרים צרים. הנאי המטבח בעינייך? נאי המטבח. באמת? אם כי איננו מרווח. הנאי המסדרון בעינייך! מרובה בו הצל, המסדרון אפל. וכן... לא תשבי איתנו, איונה? אשב ואשב בחפץ לב, כי השכנים טובים בעיניי. התרנגולת, זאת אני. טובת קרבולת. תודה. הקוקייה.
יפהפיה. החתולה מקסימה וכל כך נקייה. וסנאית, בעלת אגוזים, יודעת לחיות חיים עליזים. רואה אני כי נוכל לחיות יחד. בשכנות טובה, בשלום ובנחת. שכרה יונה את הדירה, יום יום הומה היא בחדרה. כך בעמק יפה, בין כרמים ושדות, עומד מגדל בין 5 קומות. ובמגדל גרים עד היום, שכנים טובים, חיי שלום. תגלו שזה נחמד כשיש לכם שכן או שכן.